La boulette. La coco. יום שישי, במקום להיות במטבח. תגידי, במקום להיות במטבח בפריז, לקוסקוס, לבורמה. טוב, בקיצור, אנחנו פה במקדונלד'ס, אין לנו אחרי החתונה, אין לנו כוח, שתינו לנו איזה כוס קפה, איזה פן דה שוקולה, דקות, הנרו, אדמי, ועליי, היא לא שילמה, היא לא חייבה את שלי. איזה דברים קורים לך? כמו שתן לקפה, זה טרמבום. כוכב. הוא נריבה. טוב וניבי. הוא נריבה, כוכב. אוי, ליפלה, עוד תריבה. אל תלמדי אותי עכשיו צרפתית, למה אני לא זוכרת כלום. ג'סוי מנו, מצב כפית. תיבה לפיפי, פר פיפי? לטואלט? מה? את מתה לפיפי? אני לא פוסט מהפיפי. תגמרי את כל הכל. איפה מה נוסעים?